הפיכת הצירים של התרשים על מנת לשנות את הצירים. כלומר, במקרה הזה יש לי את החודשים על ציר X ואת סעיפי ההוצאה על ציר Y. אני רוצה תרשים אחר שבו על ציר X יהיה לי את סעיפי ההוצאה, כלומר שכר דירה, אוכל, בילויים, לימודים, והסדרות יהיו החודשים. אני מסמנת את התרשים עצמו, ואז לחצן ימין, בחירת נתונים. בבחירת נתונים יש לי אפשרות להחליף שורה בעמודה. כלומר, כרגע ערכי המקרא הם שכר דירה, אוכל, בילויים, והקטגוריה ציר X יש לי את ינואר, פברואר, מרץ, אפריל וכך הלאה. אם אני מחליפה אישור, אני מקבלת את הגרף הנוכחי. כמובן אפשר לשנות את הייצור וכו'.